שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בשיבוץ של מצגת אשר הועלתה לתוך מחסן הקבצים שלי האישי באתר גוגל מסמכים. אני אשבץ את המצגת בדף הראשי של הקורס. ראשית אני עובר למחסן הקבצים שלי, אפשר מהדף הראשי של אתר גוגל documents לעבור אליו, או לחילופין מתוך התיבה האישית documents. אלו המסמכים השונים שלי, מצגות, מסמכים, קבצים, כל דבר ניתן לעלות למחסן האישי של גוגל מסמכים. אני בוחר להעלות כרגע מצגת חדשה. שימו לב, כפתור upload, select, לבחור קבצים, אני מצגת הזו, מהי תקשורת, ok, וstart upload, ניתן לבחור מספר קבצים, אני בחרתי רק אחד, המצגת עולה, מצגת עלתה, אני מקליק עליה. זוהי המצגת, כמובן שאפשר להמשיך ולערוך אותה, לעבור בין השקפים, אני בוחר בשיתוף, share, פרסום, embed, שיבוץ. כדי לפרסם publish document, פרסום המסמך בצורה ציבורית באינטרנט. שימו לב, זה ה... רכיב אותו אנחנו עומדים לשבץ בתוך קורס של מערכת מודל. אני מעתיק את הקוד, מסמן, כפתור ימני, קופי, העתק, וחוזר לקורס שלי. חזרתי לקורס, אני עובר למצב הפעלת עריכה, וכמובן אפשר לבחור כל פעילות, ממש כל אחת, או כל משאב. אני בוחר הפעם בפסקה מעוצבת, מקליק ועובר למצב קוד. במצב קוד אני מדביק, פייסט, את הקוד שהעתקתי עם המחסן קבצים. חוזר למצב העריכה, שימו לב, המצגת כבר מופיעה, ושמירת שינויים וחזרה לקורס. לסיום, כיבוי עריכה. שימו לב, המצגת מופיעה בדף הראשי של הקורס. אפשר להפעיל אותה או לעבור שקף שקף. כמובן, ניתן לשבץ את המצגת בכל מקום בקורס. אני כעת אנסה לשבץ אותה במשבצת צדדית. שוב עברתי למצב עריכה, אני מוסיף משבצת מסוג תוכן מעוצב, משבצת מאוד שימושית, ניתן לשבץ בדברים רבים. זו המשבצת החדשה, היא ריקה, אני עובר למצב עדכון, עריכה. גם פה קליק ועובר למצב קוד, הדבקה, פייסט, מדביק את הקוד, כן, כותרת, מצגת ושמירת שינויים. שימו לב, המצגת קצת גדולה והיא מופיעה לנו פה בקורס בצורה מאוד רחבה. כמובן שניתן לשנות את הגודל שלה, אני חוזר למצב עריכה ושוב למצב קוד. שימו לב, width, רוחב, במקום 400 אני חושב ש-200 יספיקו, ובמקום גובה 300
גובה 100 יספיק, שמור שינויים. כעת המצגת תוצג בגודל קצת יותר סביר. עדיין יש מה לעדכן. בכל מקרה לסיום, כיבוי עריכה. בברכה ובהצלחה.